שלום לכם חברים, ואני בלוקים קאס. אז מה נשמע אם אתם זוכרים אותי במקרה אתם יודעים, את הספיישל פתיחת ערוץ. ואפרופו עוד ערוץ, אני צריך לספר לכם משהו קטן. כל ימי ראשון, שלישי וחמישי אני עומד לצלם, כל השאר עידו. וביום שבת, כפי שאתם יודעים, שבת לייקים. אז כן, אם אתם מנחשים במה אני מתכוון לעשות היום, ואם ראיתם מאחוריי, לא, נו באמת, הרסתי את זה. אם אתם רואים, כתוב Let's Pixel. אני עומד לעשות סדרה שקוראים לה Let's Pixel. אתם בטח יודעים מה אני עומד לעשות, נכון? אז אני לא צריך להסביר לכם. אוקיי, בואו נראה לכם מה אנחנו עומדים לעשות היום. רדסטון, שנראה מכוער לאללה. נכון שזה מדהים? רדווד. כזה ברור. זה כזה מכוער, וניסיתי לצלם את זה מקודם, אבל זה לא עבד, לצערי הרב. אז כן, ככה מכינים את זה בערך. בכל מקרה, בואו נתחיל. בשביל לעשות את זה, אפרופו, עוד דבר אחד, אני על הסנאפשוט 13W21A שיצא לאחרונה, כי יש יותר צבעים ודברים, אתם יודעים. כן, זה די נראה כמו רדסטון די, אבל צבעים שונים, כי למייקראפט אף פעם אין את הצבעים הנכונים. בכל מקרה, מה שאתה צריך בשביל זה, בלק סטיינד קליי, בראו סטיינד קליי, רד. בקיצר, רד הצבעים של קליי ורד ווד. לא קשה, בכלל. אז, כדי להתחיל את זה, מה שאתם צריכים, קודם כל אני אקח את זה, כי אני אוהב לקחת את זה. תביא לי את זה. הנה, אתה באוויר. תודה רבה באמת שנזכרת עכשיו. תודה באמת. רציני, זה אולי הפעם ה-50,000 שזה קורה לי היום. עברית? כן. וגם אני אשים לכם את הכתובת של האתר של המחליפים בו. אתם יודעים, את הגרסאות של הסנאפשוטים. רק למקוריים, זה יהיה בדסקריפשן below. איך אני אוהב לומר את זה? מוסקאי. נכון שזה כיף. בכל מקרה, 1, 2, 3, 4, מתחילים ככה, טק, בשני הצדדים 2. מרוב פעמים שאני עשיתי את זה היום, אני עדיין זוכר את זה. מסיבה מוזרה, שאני לא רוצה לדבר עליה. עם כמה פעמים שניסיתי להחליט היום. 1, 2, 3, אוי, נו באמת. 3, 4, יופי, למדנו לספור עם דורה. כל הכבוד, 1, 2, 3, 4, יופי, איזה יופי. אנחנו ממש אוהבים לראות דורה, וואו, נכון, איזה כיף. בכל מקרה, טיימסט, אתם יודעים. תודה. מה אני לא עשיתי טוב? לא שם. מה? What the heck? מה זה? טיימסט 0. מה זה הבאג המטורף הזה? בכל מקרה, אוקיי, הבאג הכי מטורף שהיה בחיים שלי. אוקיי, שנייה נבדוק אם המספרים בסדר. אוקיי, זה בסדר. אוקיי, זה בסדר. עכשיו, כדי לדעת את הצורה, אני פשוט עושה את זה ככה, טק, הנה אתם רואים. כן. אז, כדי לעשות את זה, אתם מוסיפים 1, 2, 3, 4, 2, ואז ככה, רייד, אני אוהב רייד. לא, אני לא, תאכל גוש. בכל מקרה, מה שאתה אמור לעשות עכשיו, זה מהפס איפה זה? הזבח? שנייה, אני בטוח. כן. עד הכי למעלה. ופה אתה אמור לתת ככה. כן, צדקתי. בכל מקרה, מה שאתה אמור לעשות עכשיו, שמשגעים אותי בהפקה כרגיל, אתה עושה ככה, ואז אתה עושה כאן, זה, תהנו, כן, זה חלק מהבסיס.
בסיס חשוב ביותר. והם משגעים אותי פה עם האור. בכל מקרה, מה שאתה אמור לעשות עכשיו, זה לשים כאן אחד כזה, ורדווד. פשוט. נכון. זה לגמרי פשוט. כאן, ככה, וואט, מה? נכון, הזכרתי. רגע, וואט, רגע, מה? אוקיי, שנייה. הבנתי. כאן, ופה האדום אמור בכלל להיות. אז רגע, איפה שחור? אוקיי, הבנתי. היה לי פייל, סליחה, אני מצטער. מעומקי נשמתי הגדולה. או שלא, בכל מקרה. אוקיי, בואו נחזור. ככה, לא קשה, בכלל לא. אוקיי, אז זהו? לא לגמרי. 1, 2, כאן יש אחד. ויש עוד איפשהו, ידעתי. פה זה היה? זה היה כאן? כן, צדקתי, אוקיי. ופה איפה זה? זה... פה. אוקיי, לא, וואי. אוקיי, עכשיו מה שאתה צריך לעשות זה למלא את כל השאר באדום כזה. ויש לך רדסטון. ואני אסיים את זה, טק, אל תתאבד. רגע, אוקיי. זה... תקשיב, אני לא בטוח אם זה ממש נראה בסדר ככה רדסטון, נכון? שנייה, אולי אני עשיתי טעות. כן, בואו נלך לראות את זה ככה, נניח. כן, 3 רדסטון. איזה פלא טבעי, נכון? אני יכול להסתכל על זה שעות. משעמם אותי. אבל כן, עשיתי את זה ב5 שניות, זה היה קל תיכו. אז בפרקים הבאים אני אראה לכם סוג של איך להכין... טוב, בפרקים הבאים נראה לכם לעשות נייר, אבל בפרק הזה עכשיו אני אעבוד על הסיין שעשיתי אותו איזשהו 1000 פעמים רק היום. נכון שזה כיף? לא, זה לא, זה משגע אותי. תביא לי את האייטם פרם. תודה באמת. חוצפן. בסדר, לאנשים היום יש חוצפה. אוקיי, זה כל מה שאתה צריך, ואת זה, ואת זה. לא, אוקיי, אתה עושה ככה, לא, סליחה. וואי. בכל מקרה, מה שאתה עושה עכשיו, זה 1, 2, 3. אתה מלא את זה עד 1, 2, 3, 4. אתה לוקח את האוק, כך, לא. אוי, לעזאזל, כמה פשלות. מה זה? יוצא לי יותר מדי פיילים. עכשיו אני מתאפק לא לצרוק, רציני. כמה פיילים בבת אחת. אוקיי, מה שאתה צריך לעשות כאן, להוסיף 5 לכל צד. 1, 2, 3, 4, 5. יופי, עוד פעם למדנו לספור עם דורה, איזה כל הכבוד לה. וגם הקופיף עוד, זה שלידה, אני יודע. 1, 2, 3, 4, 5. יופי, מה נשמע אוגר? הכל בסדר? בכל מקרה, מה שאתה אמור לעשות אחר כך, אתה לוקח את האוקווד, טק, תמות, טק, נו באמת, טק, נו באמת, טק, עד למעלה, ובאור 8 מזה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אוקיי. יש כאן, עכשיו מה שאתה אמור לעשות זה להקיף את זה פשוט וקל, ככה. לא גובה מתאים, אתה עושה ככה, כן. לצערי הרב, ככה זה נראה, אתה שימותי. בכל מקרה, מה שאתה אמור לעשות עכשיו, זה, אתה לוקח אחד כזה, ככה. אתה ממלא אותו על כאן, טק, עכשיו אתה לוקח רווח של בלוק אחד. ככה, לא, פה, ככה. ועכשיו יש 2 שחורים, אם אני זוכר טוב. כן, זה 2 שחורים, או 1. כן, זה 2 שחורים, ואחד מעל חום. ומה שאני אמור לעשות עכשיו זה ככה, טק, וכאן, טק, לא, מה? מוזר, באג מוזר תיכו. אוקיי, מה שאתה אמור לעשות עכשיו זה ככה, לכסות, אתה עושה, רגע, כאן, ככה,
לא, לכסות. ואם אני זוכר, אתה אמור לעשות מין פירמידה ככה. וי של חום. כאן בלק. ואוק. זהו. זה הכל. יש לך סיין נורמלי, כמו כל השאר פה. זה הפחיד אותי. אוקיי, עכשיו הגענו לחלק האחרון של הסרטון. לייק, סאבסקרייב וקומנט, אל תשכחו להגיב. עכשיו, דבריו של עידו לגבי הסדרה שלו. בבקשה. ועוד אני אחזור לכם לעוד דבר מה. שלום! כאן עידו, ואני רוצה שתגידו לי איזה מודים אתם רוצים לראות בסדרה שלי. אני יודע שאני נשמע כמו עילג. לייק, סאבסקרייב וקומנט, ותגיבו לי איזה מודים אתם רוצים שאני אעשה ואיזה מודים לא. טוב, אז ביי חברים. תגיד ביי יובל. יש עוד דבר אחד חשוב קטן. אם אתם באמת אוהבים את התוכנית הזאת, או שאתם רוצים שנעשה איזשהו משהו אחר, אולי שבכל הזמן הזה אני אצלם אותי ואת עידו, אולי עושים איזשהו מיני גיימס בנוסף ליום שבת, אתם תחליטו, תכתבו בתגובות. אם אתם רוצים להמשיך לראות את הסדרה הזאת, תתגבו, פשוט תגיבו, זה הכל. טוב, אז יאללה, ביי אנשים! ביי חברות.